בית המשפט המחוזי בתל אביב זיכה היום את העבריין אבנר הררי, יחד עם 3 נאשמים נוספים, שהואשמו בניסיון לרצוח את אייל בליסה בינואר בשנה שעברה. עם זאת, 4 הורשעו בקשירת קשר לרצח ובעבירות נשק. השופטים קבעו כי הנאשמים אכן קשרו קשר לרצוח את בליסה, אולם טענו כי אין ודאות שביום בו נעצרו על ידי המשטרה, סמוך לביתו, הם אכן התכוונו לרצוח אותו, ולכן זוכו מעבירת הרצח מחמת הספק. גם אם 2 אנשים נמצאים במקום מסוים, בזמן מסוים, וכוונותיהם הם כאלה ואחרות, לא בהכרח אפשר להקיש מזה שהם היו בעיצומו של ניסיון לרצח. בית משפט מה שהוא אומר, אני צריך ראיות. לדברי השופטים, הנאשמים אמנם ביצעו סיורים ופעולות שונות לבחינת השטח לקראת קידום התוכנית לרציחתו של בליסה, ולמעשיהם לא חצו את הקו שבין הכנה לבין ניסיון רצח. הפעולות שביצע אבנר הררי במסגרת אותו כתב אישום לא חצו את קו ההכנה. וברגע שאתה לא חוצה את קו ההכנה, אי אפשר להרשיע את הנאשם בעבירה של ניסיון לרצח. עוד קבעו השופטים כי ייתכן שלאחר הסיור שבו נעצרו, היו הנאשמים חוזרים לביתם כפי שעשו בעבר, ואפשרי באותה מידה שהיו מנסים להוציא את תוכניתם אל הפועל.